הגעתי לתוכנית כאן צריך לבנות רשת של קשרים, רשת של חיבורים, רשת משמעותית, לגדול איתה, לצמוח איתה. באתי לתוכנית כדי ללמוד, להכיר אנשים חדשים, להכיר באמת לעומק את הבעיות והאתגרים של החברה הישראלית. חינוך בעיניי הוא הכלי הכי משמעותי להשפיע ולעשות שינוי בחברה הישראלית. לצמוח, להיות מאותגרת בתוכנית הזאת, להכיר אנשים מתחומי עשייה מגוונים ושונים, ולעזר בהם כקבוצת חשיבה על הבעיות המורכבות שנמצאות בתחום העשייה שלי. ומעוז הוא נראה לי המקום המתאים לפגוש את האנשים הנכונים, לעשות את זה יחד איתם. גם ללמוד, אבל גם שיכירו את הציבור החרדי יותר מהשחור והלבן שרואים ברחוב. מה אפשר לעשות את הציבור החרדי, את המגזר החרדי, את החינוך החרדי, טוב יותר. אני אשמח לשנה נורא משמעותית, שנה של אמון, שנה של בנייה, שנה של צמיחה. אפילו להכיר חברים לחיים. נראה לי שיהיה פה נורא כיף. אדוות ג' בהצלחה!